בואו תראו משהו מגניב. הישראלית היא שורדת ומסתגלת והיא מצליחה לעלות מעל כל קושי. והנה זאת עובדה, כל הציוד שקנינו פה עכשיו, תכלס אנחנו לא מיוחדים. ערימות בעם ישראל, מאות אלפים בעם ישראל הולכים וקונים ככה ציוד ועומדים מאחורי צה"ל. אם אתם רוצים אגב לעזור לנו, אתם מוזמנים ללכת ולתרום לנו כדי שנמשיך לקנות ציוד ולתרום לחיילי צה"ל לנצח. כולנו עומדים עם חיילי צה"ל, כולנו עומדים נגד הטרור, וכולנו עומדים מול ממשלת ישראל ואומרים להם לחסל את הטרור ועכשיו. יחד ננצח.